שלום לכולם, כאן דורון בן ישי, מנהל תחום המט"ח וחוזים עתידיים במכללת פסגות. במהלך השבוע אנו נכנסים לחדר מסחר, מתכננים ומבצעים עסקאות ביחד, אז בואו נסכם את השבוע שחלף. ללא ספק הדרמה של השבוע הייתה ביום חמישי במסיבת העיתונאים בגוש היורו, שבה נגיד מריו דרגי בישר על אפשרות של הפחתת ריבית נוספת על הפקדונות, מה שגרם להתרסקות של היורו. באותו היום היורו נפל בכ-300 פיפס. אבל אנחנו בתוך העסקה, היינו בתוך עסקת שורט משבוע שעבר, ממודל שאנחנו מכירים מקורס מתקדמים, פריצת שווא עם נר מסוג אוקר. נכנסנו פה לעסקה באישור לאוקר, את הסטופלוס הצבנו למעלה, שבוע ימים היינו בתוך העסקה, שבמהלכם חלק מהסטודנטים היססו האם להמשיך בעסקה או לא להמשיך בעסקה. בסופו של דבר, מסיבת העיתונאים הוציא את המהלך לפועל, ועד עכשיו, למי שנמצא בחלק השלישי, רווח נכון לעכשיו של 347 פיפס. משמעות כספית, מי שנכנס לעסקה בהיקף של 0.1, היקף מינימליסטי, החלק השלישי ברווח של $350. מי שבעל חשבון גדול ונכנס לעסקה בשלושה חוזים וכרגע נמצא עם חוזה שלם בחלק השלישי, כרגע החלק השלישי ברווח של $3,500. העסקה השנייה המתמשכת שאנחנו כבר שבועיים נמצאים בה היא ביורו מול הפאונד. זיהינו פה מודל שאנחנו מכירים מקורס סקלפינג, פריצת שווא לא קלאסית. תכננו את העסקה באישור לנר הירוק, הצבנו את הסטופלוס למעלה, אנחנו בתוך העסקה כבר שבועיים, החלק השלישי עדיין רץ, ונכון לעכשיו הוא ברווח של 222 פיפס. העסקה השלישית שתכננו השבוע הייתה עסקה בקרוד אויל בנפט. זיהינו פה פריצת שער באינטרוול נמוך, ונכנסנו לעסקת סקלפים בגרף 5 דקות. נכנסנו במרקט, אך לפני שהוא הגיע ליעד, המחיר ירד למטה, הוציא אותנו מהעסקה, ורק לאחר מכן עלה למעלה. גם זה קורה לפעמים. והעסקה השלישית בחוזה העתידי של הדאקס, עסקה מדהימה שיצא לפועל בזכות הסטודנט מיתר שהסב את תשומת ליבנו בשיעור לעסקה על הדאקס. אז פה בגרף 5 דקות תכננו להיכנס בפריצת המשולש, מודל שאנחנו לומדים עליו המון בקורס סקלפינג. פה היה תכנון העסקה שלנו בשבירה של המבנה, את הסטופלוס הצבנו למעלה, ומי שמשך את העסקה הזאת פשוט לא יאמן יחס סיכון סיכוי של העסקה הזאת. מי שהצליח למשוך את העסקה הזאת, שימו לב, מיום חמישי העסקה הזאת נמשכת עד עכשיו עם הזזת סטופים אפשרית לפי שפלים עולים, מהלך של 658 נקודות, שתבינו, בחוזה שלם כל נקודה שווה $25. $15,000 בחוזה שלם עד הסוף. מי שנכנס ב-0.1, מהלך של $1,500 במידה והוא נמצא בחלק קטן בתוך העסקה, וגם מי שסגר את הפוזיציה פה באמצע הדרך, פי 2, פי 3 מהסיכון. אז אלו דברים שאנחנו עושים בחדר מסחר. הרבה מהעסקאות, כמו שראיתם, ביורו מול הפאונד וביורו מול הדולר, יוצאים לדרך לאחר התכנון, לפעמים אחר הצהריים, לפעמים בערב. לכן בין שני לחמישי, אמנם השיעור הוא בשעות הבוקר, בשעה 9:30, במשך 10 דקות, אבל חלק מהתכנונים שלנו יוצאים לפועל אחר הצהריים ובערב, וגם מי שמגיע להקלטות ואין לו זמן בשעות הבוקר, יכול עדיין להצטרף לעסקאות. אז חברים, אני מאחל לכם שבוע מסחר מוצלח, להתראות לכולם.